תודה רבה דבורה, שאני חושב שהצגת לנו תמונה מאוד מגוונת באמת על היחסים בין האיכרים לבין העולים, מצד אחד דעות קדומות, מצד שני לעתים איזשהו סוג של שילוב אינטרסים, וכמובן חשבתי, אני מניח כמו רבים בקהל, על הסיפור של כנרת, ובהחלט יש פה פן נוסף. אם תרשי לי, רק הערה קטנה, תודה, את כל אחד בסופו של דבר גם חושב על עדתו באיזשהו שלב. ההתחלה בה סיכמת את התרומה של היישוב הישן, לדעתי שם שאסור להשתמש בו, הישן, כמי שהיה שמרנים דתיים ורחוקים מהמודרנה, הייתי נזהר בזה במיוחד בהרצאה שדנה בדעות קדומות, גם מדוע 1777, חלקנו, משפחתי ביניהם מצד ימי, הייתה פה הרבה לפני כן, כך שאין צורך לנקוף דווקא בשנת 1777, אבל אני חושב ששלוש הרצאות מעניינות, מרתקות ובעיקר מטלטלות, שבוודאי מותירות שאלות רבות בקהל, אז הזמן הוא שלכם כעת. בבקשה, רק אומר למי אתה מציג את השאלה. נתון שמראה את התמונה הכוללת של העניין. אני מדבר על כל אוכלוסייה, כמה אנשים או כמה אנשים היו לגבי כל אוכלוסייה, כמה נשים, כמה תימנים, כמה ערבים. כי זה יחסים ביניהם, זה מאוד מעניין, אבל גם צריך לדעת את המשקל של האוכלוסייה הזאת. תודה רבה, אני מציע שנאסוף כמה שאלות, בבקשה. אני גם רוצה להפנות שאלה לשאול, באיזו מידה העמדת גם את הנושא א' של הפעילות של התימנים בעוד ארגונים מקצועיים, היה גם איחוד ההסתדרות העובדים הלאומית, היו עוד הסתדרויות שהתימנים פנו אליהן, האם השווית למשל את המדיניות כלפיהם להסתדרויות אחרות? דבר נוסף, מה היה המקום של האפליה הזאת, למשל בפרופורציה לאפליות האידיאולוגיות, למשל מול הרוויזיוניסטים או קבוצות אחרות, שלגמרי הודרו מסיבות אידיאולוגיות, ואיפה המקום בין כל הדברים האלה ביחד? ולגבי דבורה, אני רוצה קצת לחדד לגבי ההערה שלך על 1777, שאני חושבת שדבורה הביאה את זה לגבי היישוב הישן האשכנזי. וכשמדברים על המושבות שבאו מאירופה, אז צריך גם לראות את מול ההתחלה שלהם קצת קודם. זה נקודת זכות עליה. שזה מכונה היישוב הישן, לא משהו מפלט. בהחלט, תודה. בבקשה. לשאול, הייתי רוצה לדעת למה ארגון הפועלות היה לו הקים קשרי חוץ, זאת אומרת, היה לו משרדים באירופה ובארצות הברית, אגב, גם באנגליה, אגב לקשרי חוץ, כאשר לפועלות עצמם אפילו לא היה נעליים ללכת. תודה, בבקשה. רציתי לשאול, בבקשה, בהקשר לשאלה שנית, שני הכתבים בעניין של ההסתדרות וכיצד היחס של הממסד, נקרא את זה ככה, כי בהתחלה זה העיקרים, אחר כך יותר החלוצים, היחס שלהם כלפי התימנים השפיע על העניין של ההסתדרות שלהם למחתרות, והאם במושבות הדבר בא לידי ביטוי יותר משל בירושלים, למשל, במקום שלא היו עבודה חקלאית. שאלה ברורה? אתה דיברת על ההסתדרות, נכון? אבל היחס שלהם היה דרך כלפי התימנים. אוקיי, ואז דיברת על היחס של התימנים, ואחר כן גם כן, הממסד בעלייה השנייה למעשה, הממסד למעשה מתחלף מעיקרים לבני העלייה השנייה והשלישית. איך היחס שלהם כלפי התימנים משפיע על ההצטרפות של התימנים למחתרות של הימין? תודה, בסוף עוד כמה שאלות, אז אני אאפשר לשלושתכם לענות. בבקשה, אורי. אין לי שאלה, יש לי רק פשוט תוספת שאולי מעניינת לעמוס. אז בסוף. לא, בבקשה. עכשיו כעת, אשמח מאוד.
אני לא יודע אם אתה יודע, אבל אישיות בחירה באותם הימים, בתקופה שאתה עוסק בה, של הילדים הצרכנים, נקרא להם כך, בתל אביב, היה חיים נחמן ביאליק, והוא סבל מהם כהוגן, כי בשעות של היצירה שלו, הוא התלונן תמיד שהרעש מציק לו, ובמיוחד שהם היו חוצים את החצר של ביתו ברחוב ביאליק בתל אביב, ומשמיעים קולות רעש איומים. ובמיוחד בשלב שטונדה שלו. הוא כעס מאוד מאוד, כעס עליהם, עד כדי כך שהתימנים קיבלו את זה כתגובה שלילית, וכינו אותו שהוא שונא תימנים, אנטגוניסט. הדברים הללו כלולים בספר הזיכרונות של יעקב גלוסקה, שהיה בעל מפעל מרצפות בקרם התימנים, על גבול יפו תל אביב. עדות מעניינת מאוד מאוד. יש עוד, תודה רבה אורי, יש חנות, ונאשר בבקשה, אנחנו נאשר על הילדים שלו. תודה רבה באמת לשלוש הצעות מעניינות ופתוחות. שתי שאלות לעמוס ולשאול. שאול, כיוון שאתה את הראשון, אז אני אשאל את השאלה הראשונה. זה היה מאוד מעניין בדרך שבה בחנת את זה, כלומר בחנת אירועים היסטוריים מנקודת מבט סוציולוגית, ומה שמאוד עניין אותי זה שבסופו של דבר שמת את הזרקור על הרמה הלוקלית. כלומר, בסופו של דבר, הבעיה הפכה להיות אקוטית, כיוון שהעובדים התימנים נתקלו בפועלים האשכנזים ברמה הלוקלית של לשכות העבודה וכו'. לעומת זאת אמרת שההנהגה של ההסתדרות דווקא הייתה מעוניינת, ואפילו תיארת את זה בכנות, לפתור את בעיית העובדים התימנים. איך זה עומד ביחס לפתיחה של הדברים שלך לגבי למשל הכלוב התימני, שבו אתה הצגת את זה כמקרה שניסה להתנגח בהתאחדות התימנים, ובסך הכל המטרה שלו לא הייתה בכלל לעזור לפועלים התימנים. כלומר, יש איזשהו פער בין מה שאתה קורא לו האפשרויות או הניסיונות הכנים, לבין כל המניפולציות ש... הנהגת ההסתדרות מפעילה כלפי העובדים התימנים. ולעמוס, ברשותך, אני חושב שחשוב לשים את הדגש לא רק על זה שההורים מוציאים את הילדים בגיל צעיר לעבודה, אלא על המצב הכלכלי הבסיסי שממנו מגיעים התימנים באותה תקופה, שלא מאפשר להם לכלכל את בני משפחותיהם, והפועל היוצא הוא שאנשים יוצאים, ילדים יוצאים לעבוד. זה לא שההורים מעוניינים שהילדים יצאו לעבוד, אני חושב שחשוב להדגיש את זה. ובעניין מערכות העיתונות, שבזה סיימת את הדברים, הייתי שמח לשמוע אם תוכל לומר קצת יותר איך נוצרת המערכת שבה ילדים מוכרים עיתונים. מי זה המאכר הזה שעומד בין מערכת העיתון לבין העיתונים הילדים? יש הרי כאן איזו התארגנות, והמקום של העיתונים בזה נראה לי הרבה יותר גדול. תודה רבה. יש עוד שאלה? אוקיי, בבקשה. דנה מגור כתב שיר מאוד כואב על הסיפור, אחד של הסיפורים מפורסמים במושבות ברחובות, על היחס של האיכרים ברחובות הנשים התימניות, ובכלל כנראה. כן, שמבוסס כמובן הסיפור היסטורי, ולא פרי דמיונו. היה מאוד ראוי לצפות בו. ואסרו לשדל אותו ברדיו. תודה רבה על ההערה הזאת. יש לכם כעת הרבה עבודה. אולי נעבור על סדר הישיבה. שאול, בבקשה. למה לא? תשמעו את הקרנים. שומעים? אוקיי, נשאלתי על ידך לגבי האשכנזים כקטגוריה אחת. למעשה מה שעולה מתוך המחקר שלי זה שחלק מההישג בעצם של ההדרה היה מהצד השני התגבשות של האשכנזים בדיוק כקטגוריה אחת. זה נכון שהאשכנזים הגיעו מהרבה מדינות, אבל אם ההסתדרות יצרה המון הפרדה כלפי כל מיני קבוצות, היא יצרה איחוד מאוד גדול כלפי האשכנזים, ובעצם יצרה איזשהו זהות בין הפועל לבין האשכנזי. אז בסופו של דבר, הם אולי לא היו קטגוריה אחת, אבל הם הפכו להיות קטגוריה אחת, בעיניי לפחות.
התימנים מכלל היהודים, הסטטיסטיקה מראה משהו כמו 6% בתקופת המנדט, זה עולה ויורד, ויש כל מיני מקורות שהם בקונפליקט ביניהם, אבל משהו כזה, 5-6%. אז זה היו מכלל היהודים. כשבודקים, נגיד, אם הם היו במקצוע מסוים, אז כן, הבדיקה היא בדיקה, האם הם בכלל ניתנה להם דריסת רגל, האם הם היו בפרופורציה שלהם באוכלוסייה, לא האם הם היו ב-100% בתוך המקצוע, כן? האחוז שבו הם הביאו מכלל היישוב, זה היה בהחלט פקטור בתוך החישובים השונים. לגבי ארגונים אחרים, אני ניסיתי לברר מה גורל התימנים בארגונים אחרים. באמת, אני לא הגבלתי את עצמי להסתדרות, אבל בסופו של דבר, בגלל שלא מצאתי מידע על הדבר הזה, ועברתי על פרוטוקולים של ארגונים אחרים, למיטב התרשמותי לא היו. זאת אומרת, התימנים לא הצטרפו לארגונים אחרים. ויש לזה גם היגיון, ההסתדרות חלשה על כל כך הרבה משרות, והיא נלחמה בדיוק כמו שהיא נלחמה בהתאחדות התימנים, היא נלחמה בשאר הארגונים האחרים. הם היו במלחמה מתמדת. אז זהו, הייתה לך עוד שאלה לגבי האידיאולוגיות שאני מצטער, אני לא הספחיתי לרשום אותה, את רוצה לי? את אומרת השוואה. כן. אז אכן הייתה, המחקר שאני עשיתי, הוא עוסק הרבה בעניין של הדרה, והוא עוסק בקבוצות מגוונות, וגם עסקתי בשוליים שלו גם בהדרה מסוגים אחרים, בהדרה על בסיס אידיאולוגי, לפי שיוך מפלגתי, לפעמים אפילו בתוך שיוך של תנועת העבודה, זה לא היה רק תנועת העבודה, השאלה מאיפה הגעת מתנועת העבודה, זה שונה אחדות העבודה או איך זה נקרא? פועלי ציון שמאל וכך הלאה וכך הלאה, לאחר מכן מפ"ם, היה יותר טוב ופחות טוב, כן? וכמובן, אפליה הופנתה אל מול רוויזיוניסטים. אני חושב שהאפליה כלפי הפועל התימני הייתה קשה יותר, כי הפועל התימני בסופו של דבר סומן בגלל הצבע העור שלו, בגלל המראה שלו, דברים שהוא לא יכל להשיל מעצמו. לעומת זאת, להגיד, לא, אני איש אחדות העבודה, זה פחות או יותר כל אחד יכל להגיד. זאת אומרת, יכלת להתחבא בתוך הציבור, בתור ימני ככה בסתר, ולקבל עבודה, כי תימני לא יכלת להתחבא לשום מקום. וזאת הסיבה שאני חושב שבסופו של דבר ההדרה הייתה קשה יותר, במקרה של של התימנים, יש יוצא מן הכלל, כן? לגבי ארגון הפועלות ולגבי פעילות בחו"ל, כשהפועלות לא היה להם כסף, אין לי כל כך מה להגיב לדבר הזה. למה? א', לא ידוע לי על הדבר הזה שום דבר. דבר שני, אגב, גם לארגון התימנים, זכריה גלוסקה, בילה המון שנים בחו"ל בניסיון לגייס כסף, לא גייס שום דבר, למיטב ידיעתי. אני כן יכול להגיד שהרבה מהכסף הזה, שחלק מהכסף הציוני שגויס, למשל בארצות הברית, הוא נשלח ישירות לתנועת הפועלות, ולדברים של פרויקטים של תנועת הפועלות. לתנועת הפועלות, לעומת הפועלים התימנים, ניתנה דריסת רגל לתורם מחול, אוקיי? וזה אכן שימש אותם. אגב, לא שימש אותם כל כך טוב. הכסף שהגיע מארצות הברית לתנועת הפועלות, הרבה פעמים סומן לחקלאות. בתקופה שרוב הפועלות כבר היו עירוניות, ונזקקו למקצועות עירוניים,
וכל מה שהכסף הזה כבר היה מסומן, הם היו חייבות, היו חייבים להקים עוד ועוד חוות חקלאיות, שבסופו של דבר לא סייעו להם יותר מדי בצורה פרקטית לפועלות. זו התגובה היחידה שאני יכול לייצר בעניין הזה. לגבי פועלים תימנים והימין, הימין אכן, לאור מלחמת החורמה שההסתדרות פעלה אל מול הפועל התימני, אפשר להבין את למה מפלגות הימין קסמו לתימנים. והם אכן קסמו. זה היה זיווגים משונים כאלה, כן? כל מיני ליברלים או בעלי הון עירוניים יחד עם פועלים תימניים. אבל כן מצאו להם שם איזשהו קשר וידוע אכן על תימנים שהצטרפו למחתרות גם בעקבות הדבר הזה וגם בלי קשר לדבר הזה. אז כן היה מין זיווג כזה, היה גם זיווג עם העיקרים כאמור, למרות שהחיים של הפועלים התימנים במושבות היו נוראים, ספציפית בארבעת המושבות האלה היו נוראים, היו כבר את המושבות החדשות יותר, העננה, הרצליה וכך הלאה, שהסיקו רק יהודים, שכבר התנאים שהם בהם היו יותר טובים. אבל במושבות הקלאסיות זה היה סבל רצוף. וכל הפועלים ניסו לברוח משם בצורה די תמידית, ופשוט הפועל האשכנזי, שלרוב היה רווק, היה לו הזדמנות יותר קלה לברוח משם, והפועל התימני שהגיע עם משפחה ונאלץ לפרנס מהרגע הראשון, מצא את עצמו תקוע במושבות. כן, היו מדי פעם שיתופי פעולה שתגמלו אותם, אבל הם לפי דעתי היו ספורדים. סליחה. ולשאלה אם הנהגת ההסתדרות באמת רצתה לעזור לתימנים. זה אכן שאלה טובה. אני חושב שצריך להפריד בין הפועל התימני לבין התנועה, לבין התאחדות התימנים. הנהגת ההסתדרות, בסופו של דבר, ההסתדרות הפכה להיות ככה המדינה שבדרך, היא הפכה להיות הוועד המנהל של של היישוב. לאורך כל תקופת המנדט, לא היה להם שום אינטרס שיהיו מחלות מדבקות, שתהיה תמותה כל כך גבוהה. זאת אומרת, זה בבירור נגד את הפרויקט הציוני. המצב היה כל כך קשה, מצבם של הפועלים התימנים, בכלל של הקהילה התימנית, היה כל כך קשה פה, שבהחלט אני חושב שהיה להם, להנהגת ההסתדרות, מניע מאוד מאוד חזק לשפר את מצבם של הפועלים התימנים. אבל לא במחיר פוליטי. ברגע שהנהגת התימנים ניסתה את הנתיב הפוליטי, וזה מאוד הגיוני שהיא ניסתה את הנתיב הזה, זה היה מתבקש שהם יעשו זאת, הם נכנסו איתם לקונפליקט. וברגע שהם נכנסו איתם לקונפליקט, אז התחיל בעצם. אז קם קלוב הפועלים התימנים, ואז התחילה המלחמה הפוליטית, ואז התחיל כל הבחישה בפוליטיקה התימנית, שהשיא שלה היה בפיצול הזה בשנות ה-40, הפיצול להתאחדות התימנים והתאחדות התימנים העצמאית, ואז האיחוד מחדש, והטרגדיה הזאת אפשר לקרוא לזה. הם, בכל מה שקשור להתאחדות התימנים, הם נלחמו בהם מלחמת חורמה. אוקיי? וזה מה שאתה מדבר עליו. אבל הם כן רצו להכניס אותם להסתדרות, הם רצו אותם כחברים בהסתדרות, הם רצו אותם שהם רצו שיצביעו לתנועת העבודה, גם בפורומים הפוליטיים, והם רצו, והם הבינו שבאיזשהו מקום צריך ללכת לקראתם. הם הבינו שאי אפשר לשמור על המצב כמו שהוא, כי הוא מביא
לפי תהום. אבל הם פגשו התנגדות מאוד גדולה מלמטה. השליטה, ההסתדרות לא נשלטה באותה תקופה מלמעלה. ההסתדרות נשלטה, הרבה מהמדיניות של ההסתדרות נבע בעצם מלמטה. תודה. טוב, אני רוצה קודם להודות על ההערה לגבי ביאליק, תודה רבה. לגבי השאלה השנייה, מי היו המאכרים? המאכרים היו בדרך כלל האורחים של העיתונים ומנהלי העיתונים, וגם המפיצים של העיתונים. זאת אומרת, לכל עיתון היה מפיץ, והמפיץ הוא זה שהיה דואג לגייס את הילדים. למשל בירושלים היו יוצאים למעברות ומביאים את הילדים משם. ובשלב מסוים זה היה בבחינת חבר מביא חבר. בצורה כזאת היו מגדילים את הקדר של הילדים. כאשר אני מדבר על המנהלים ועל עורכי העיתונים, חייבים שוב לחזור לדברים שאמרתי, שמה שעומד ביסוד העניין הזה זה איבה בלתי מובנת אולי היום במבט לאחור, שהייתה קיימת בין העיתונים מעריב וידיעות אחרונות. ידיעות אחרונות, העורך הראשון שלו היה עזריאל קרליבך. עזריאל קרליבך, בהיותו משכיל יהודה מוזס, אביו של מוני מוזס, היום העורך של ידיעות אחרונות, היה סוחר. ההפכים האלה יצרו הרבה מאוד קצרים בתוך העיתון. הגיע מצב לידי כך שבפברואר 1948, עזריאל קרליבך נוטש באישון לילה עם כל המערכת, את מערכת ידיעות אחרונות, הוא מקים עיתון שקוראים לו ידיעות מעריב, שלימים הופך להיות עיתון מעריב. מאז יש שנאה נוראה בין העיתונים האלה. בין המשפחות גם. סיפור ידוע הוא, שקיבלתי כמובן עדות, כי מי שבא מהעיתון הזה, אז יש לי את כל העדויות מבפנים, שהילדים מספרים, הנכדים מספרים, שכאשר היו עוברים עם האבא נוח מוזס, שהוא הבן של יהודה מוזס, ליד בית מעריב, היו יורקים ליד הבית הזה, ואומרים, אז זה קרליבך יימח שמו, או רחוב קרליבך יימח שמו. זה לא היה אחרת במשפחת קרליבך, שהתגוררה בירושלים. זאת אומרת, משפחת קרליבך, עיתון ידיעות אחרונות, לא נכנס הביתה. קראו לו העיתון ההוא, לא קינו אותו בשם. לא הזכירו שום דבר. האיבה היא איבה נוראה, והיא בעצם זאת שמניעה את כל הגלגלים שבסופו של דבר מגיעים אל הילדים, כי כל עיתון התחרה בשני וכל עיתון רצה לחסל את השני, וכל היה קדוש ואפשרי במקרים האלה. עד היום זה ממשיך. עד היום. חנניה, השאלה שלך היא ממש נוגעת לתחום ענייני אקדמי, כי דוקטור מלכה כץ יושבת פה, חברתי, ואני כתבנו מאמר בנושא, מה, באמת מה הביא, איך השפיע היחסים עם העיקרים, בין היתר, על הצטרפותם לחוגי הימין, למחתרות הימין וכל זה. אז באמת, מסתבר שלמרות הניגודים שהיו בין ה... ולמרות היחסים שלפעמים היו אחורים והקשיים ביחסים בין העיקרים לעולי תימן, היה מבחינה אידיאולוגית, היה בהם מין המשותף. וזה הרעיונות הלאומיים. העיקרים היו בדעותיהם יותר לאומיים מאשר הסוציאליסטים, ולכן, וזה באמת הביא אותם. עכשיו, הם גם, הם הוקירו תודה, למרות הקשיים ודרך החתחתים שהם עברו, הם הוקירו תודה בסופו של דבר לבסיס שהעיקרים נתנו להם. והראיה לכך, למשל, כשמשה סמילנסקי היה צריך לקבל קולות כדי להיות ציר בקונגרס היהודי הלאומי בשנת 1928, הוא הצליח להיכנס בזכות הקולות היהודים. התימנים, כן. בזכות הקולות התימנים. אז היה באמת איזשהו מכנה משותף אידיאולוגי ביניהם, והכרת תודה, והכרת הטוב. ויכול להיות שזה גם ברירת מחדל, כפי ששמענו, שלפעמים דווקא מהפועלים הסוציאליסטים הם סבלו יותר, וזה הביא אותם למפלגות,
לארגונים המתחרים כביכול. תודה. תודה, תודה רבה לשלושת הדוברים על הרצאות מרתקות. תודה רבה לקהל על ההשתתפות. אני רק רוצה להגיד שאנחנו מתכנסים כאן שוב ב-1:45, אנחנו עומדים בלוז, ולמרצים ויושבי הראש, אני מדגיש רק למרצים ויושבי הראש, יש ארוחת צהריים כאן בקפיטריה, הסלקטור בכניסה זה אני, אז זה רק המרצים ויושבי הראש, תודה.